נתנו חיות, עובר עכשיו, ומעביר כדור אל המרכז, זה צריך להיות שער! זה שער, זה קהת, 1-0 קריית שמונה, זה קורה 10 דקות במחצית השנייה, והפועל תל אביב אולי שלטה אופטית, אולי ניסתה בתחילת המחצית, אבל מי שנכנע הוא עמוס, מי שכובש הוא רועי קהת, שהיה לא מדויק במחצית הראשונה, אבל זה כבר נשכח, עכשיו יש לו גול. אתה זוכר שדיברנו על ההצטרפות שלו? אתה זוכר שדיברנו על כך שהבחור יודע לכבוש? הנה, תראה כמה הוא חכם, הוא רואה את הכדור שמגיע לפינה הקרובה ומתמקם בפינה הרחוקה. הסגירה של הגנת הפועל תל אביב לא מספיק טובה. מתן אוחיון עם כדור מצוין, כבר פעם שלישית שמתן אוחיון יוצא קדימה מאז פתיחת המחצית השנייה, מספק כדור טוב. איפה נמצא ליאור לוי, המגן הימני, לא נמצא במקום. קהת חופשי לחלוטין.